אותה הערה הפנימית שהגיעה לפתחי בצורת חוויה חוץ גופית, גרמה לי כאמור לצאת למסע עצמי מטלטל, שבסופו הביא אותי לריפוי עמוק מתחת לשכבות הכאב של אובדן ילדיי. במסע אמיץ זה הבנתי שאני צריכה להתמודד מול פחדים וכאבים מעבר לסליחה לעצמי, לאחרים, ועד להשלמה עם עברי הכואב והעדבות שהכאב יצא בחיי. כך אומרת לילך שם טוב. אם יחידנית לשיילי ומנטורית לחיים חדשים, מרצה, מאמנת וסופרת. בקרוב יצא לאור ספרה המרתק לעוף על כנף מלאך. לאחר שהסתיים הקמפיין מימון המונים עבורו בהדסטארט, שבו היא לוקחת גם את הקוראים למסע שלה לחקר האמת הפנימית שהסתתרה בתוכה במשך שנים רבות אחרי הטרגדיה של רצח 3 ילדיה האהובים, עומר, רוני ואור, על ידי אביהם, שטלטלה מדינה שלמה, ואותי ברמה האישית צף לי הכל מחדש. בוקר טוב לך, לילך שם טוב. בוקר טוב, עודיה. רק מהשם שלך, לילך, לי ולך, והשם טוב, ומה שאת עושה בעולם, את עושה רק טוב, מפיצה המון המון אור. ואני רוצה לשאול אותך, כיצד את מצליחה לשמור על תקווה וחוסן נפשי לאחר אובדן כה קשה? ובאמת, מה הובילו אותך לתובנות שכתבת בספרך חדש? אני רוצה להתמקד בתהליך של התגברות ומסר תקווה והכוח שאת מעניקה לאחרים. אוקיי. בגדול זה היה משהו מורכב מאוד. צעד קדימה, 2 אחורה, עד שהספינה הזו הרגשית בתוכי התייצבה. והיו באמת הרבה מאוד החלטות בדרך, גם כשהייתי בשפל של חיי, וגם כשעליתי טיפה למעלה וככה הוצאתי את הראש שלי מתוך סערת הרגשות והתחלתי יותר לנשום. הפעם הראשונה שממש זכורה לי היטב באופן מאוד חזק ובועט ובלתי נשכח, זה היה באחד הלילות של בכי שלא נגמר. ובאותו רגע אמרתי לעצמי, אין בשביל מה ואין בשביל מי. אין, פשוט אין. למרות שאמרתי שאני מחכה עד שההליך הפלילי יסתיים, אבל באותו לילה, באותו ערב, זה היה נקודת שבר מאוד מאוד קשה. הנקודה הזו ככה טלטלה את נפשי ברמה של, אני חושבת שגם היה לי חום כי היו לי הזיות, ברמה כזו שהייתי בטוחה שהתאבדתי. ואז לאט לאט אני חוזרת לעצמי, אני לא זוכרת אם ממש נרדמתי או עזיתי, אבל אני זוכרת שכך פתחתי את העיניים וכשחזרתי לאט לאט לעצמי הבנתי שאני חיה. ומשהו בתוכי אמר, הילדים שלי לא רוצים אותי שם, הם רוצים שאני אמשיך לחיות כי אני צריכה לעשות פה משהו. זאת איזושהי תובנה שאני לא יודעת להסביר ברציונל, אבל זה מה שככה תפס מאוד מאוד חזק את תשומת הלב שלי, ואמרתי לעצמי, הוא לקח לי 3 ילדים, הוא לא לקח לי את הרחם, אני הולכת להיות אמא שוב פעם. עכשיו, אם מישהו ישאל אותי למה אמרתי לעצמי את הדברים האלה באותו רגע של כאוס, אני לא באמת יודעת להסביר, אבל זה משהו עמוק שהיה בפנים ופשוט רצה לצאת החוצה בצורה הכי חזקה שאפשר. את חושבת שזה היה הרגע המכונן שהוביל אותך לכתיבת הספר? הרגע המכונן שבחרתי בחיים, קודם כל. קדמו לספר הזה עוד 2 ספרים אוטוביוגרפיים שכבר יצאו לאור. הראשון ב-2010, השני ב-2015, בתקופה של הקורונה. ואני גם מרצה ומלווה נשים, אבל זה פשוט רגע מכונן של לבחור בחיים. וברגע שאמרתי, אני הולכת להיות אמא שוב פעם, זאת לא הייתה אמירה. היה סוג של, אני לא יודעת אפילו לקרוא לזה נדר, או הבטחת
כל כך חזקה, א', שאני אשאר בחיים כדי שאני לא אתאבד, כי אם אני אתאבד, אז אולי מישהו פעם בשנה יעלה לבית עלמין ויקרא קדיש על הילדים שלי ויחזור לחיים שלו, וזהו. וכשאני בעצם הבנתי, לא רק שכלית, אלא רגשית, מה זה אומר, ומה זה אמר לי? לי זה אמר, אם את עכשיו מתאבדת, אז כולם ישכחו את הילדים שלך. ואמרתי לעצמי, אין סיכוי שזה יהיה. כי את הילדים האלה, את עומר, רוני ואור, אני אזכיר כל עוד אני חיה, ואני גם אעשה דברים שהזיכרון שלהם יהיה אחרי שגם אני כבר לא אהיה כאן. שבאמת השמות שלהם ימלכו לנצח פה. וזאת החלטה שהיא מאוד מאוד קשה, כי זאת איזושהי התחייבות לאמא שהיא בשר ודם עם המון רגשות ותחושות וכאבים, אבל ברגע שאמרתי את זה, זה היה סוג של, אני לוקחת המון מטאפורות מעולם החי, אז אחד מהם זה באמת כמו סוס שיש לו רטיות מצידי העיניים, והוא רואה רק את המטרה, לא מסתכל לא ימינה ולא שמאלה, רק את המטרה, את המשוכה לקפוץ מעליה. אז ככה אני לימדתי את עצמי, כשיש מטרות, אני לא רואה לא ימינה ולא שמאלה, אני פשוט שורטת לכיוון המטרה וקופצת מעליה, מעל המשוכה הזו. וזה לא פשוט. אני מישהי שהייתה מאוד ביישנית, נכבדת על הכלים, חסרת ביטחון עצמי לחלוטין, פתאום לעמוד על במות, לכתוב ספרים, לגרום למלא אנשים לעקוב אחריי. זה גם היה כשלעצמו תהליך מאוד מסועף. אבל היו כמה חכמים שלימדו אותי, בלי שהם ידעו כמובן, חלקם כבר לא בחיים. אחד מהמשפטים החזקים של ניטשה, שאמר מי שיש לו איזה למה שלמענו יחיה יוכל לצאת כמעט כל איך, ואני ממש לימדתי את עצמי שככל שהלמה שלי יותר גדול, המכשולים הופכים להיות יותר קטנים. ואנשים חושבים שאני, לא יודעת, מעל הטבע, או כל מיני סופרלטיבים כאלה ואחרים שקראתי ומסתכלת, בדרך כלל כותבים לי את זה, אני אומרת, מה? לא, אני ממש לא. אני פשוט יודעת לקחת, למדתי בדרך מאוד מאוד קשה, לקחת את המטרה שיש לי, פשוט קודם כל לפרום אותה לגורמים קטנים, וכל פעם לסמן וי על משהו שהצלחתי, וככה בעצם מי שמסתכל עליי מהצד רואה את הגדול, אבל הוא לא יודע כמה לטפס לכל מקום כזה, הוא לא פשוט. בספרך את מתארת תהליך של התמודדות עם פחדים וסליחה. כיצד הכתיבה עזרה לך לאבד את החוויות הללו ולהתחבר מחדש לעצמך? קודם כל, כתיבה מבחינתי זה כלי תרפויטי. אני ממש משתמשת במילים כדי לרפא חלקים מסוימים בעצמי, ואני אסביר את זה. כי הרבה מאוד פעמים אנחנו הולכים עם המחשבות שלנו, מהכאבים שלנו, מהכעסים שלנו, וזה נמצא איפשהו בפנים עמוק, או לא עמוק, אבל זה נמצא בפנים, או שזה יוצא כזה בסביבה הקרובה שלנו, לפעמים בכעס, לפעמים בשיתוף, כל אחד וסגנון התקשורת שלו. אבל מה שאני לקחתי בעצם מתוך המקום הזה של בהתחלה זה היה פשוט לשתף על מנת לשתף ולפרוק. ואז אני מתחילה לקבל משובים. ואני קוראת את המשוב הזה ואני מתחילה פשוט לפרום אותו, לאבד אותו בעין, בתוכי, ולגדול לתוכו. ולאט לאט, אני לא תכננתי להוציא ספרים, אני לא למדתי את זה בשום מקום, אין לי באמת מושג בכתיבה, אבל אני יודעת לכתוב את הנשמה שלי. ויצאו לי ככה 2 ספרי אוטוביוגרפיה, הספר השלישי שהוא עלילתי, זה גם כן משהו חדש בשבילי. ומישהו, פשוט דיברתי עם מישהו והוא שכנע אותי שזה אפשרי והתחלתי לכתוב. פשוט נבע ממני. אז יש דברים שהם מעבר למה שאני מסוגלת להסביר במילים פשוטות.
ויש דברים שאני אומרת שהם כל כך עמוקים, וברגע שמוציאים אותם על הכתב, ופתאום מסתכלים על הדברים האלה אחרת. פתאום המילים הן יכולות להיות מאוד מרפות. לילך, מה היית רוצה שהקוראים ייקחו איתם מהמסר המרכזי של הסיפור? תלוי, את מדברת על הספר השלישי או באופן כללי? גם וגם. אוקיי, אז קודם כל באופן כללי, הספר הראשון הוא מדבר על החיים שלי עם אותו צורר שלקח ממני 3 ילדים, את כל החיים שלי בעצם. יחד עם זאת, יש שם המון מסרים ותובנות להתמודדות בשעת משבר. הספר השני הוא נכתב גם בכובע המאמנת שבי, כלומר בסוף כל פרק או תת פרק יש שאלות לקורא, אז אפשר להפוך אותו גם לספר, ממש ספר עבודה. הוא מחולק ל-22 פרקים, מתחיל באלף אהבה, מסיים בתף תקווה, כשההיילייט מבחינתי זה למד הלידה של שיילי. ובאמת שאלות מאוד נוקבות ששאלתי את עצמי, האם מותר לי להיות אוהבת ונאהבת? מה זה בית? אחרי שכל מה שהיה לי, גרנו בבית של 2 קומות, היו לנו מכוניות, מסעיות, עובדים, ופתאום הכל נעלם בבת אחת, הבנקים יקלו, החשבונות קרסו, ובסופו של דבר איבדתי 3 ילדים. אז מה זה בעצם, כשהגעתי לאות ג', האם אני בתור אם שכולה חייבת להיות כל הזמן בגיהנום, או שמותר לי גם לגדול, גדילה. איזשהו גן עדן, לגדול לתוך כאן המקום הזה, וכמו שאמרתי, מסתיים בתקווה, וכתבתי את הספר הזה, התחלתי לכתוב אותו לפני שילדתי את שיילי, וסיימתי בעצם אחרי שילדתי אותה, וכמובן שכשהוצאתי הגעתי לאות למד, אז לא היה לי ספק כדי לכתוב על הלידה שלה. והספר השלישי הוא בעצם סיפור עלילתי שקרה לי, שהוא התחיל מאיזושהי חוויה חוץ גופית שעברתי. עכשיו, אני בן אדם מאוד רציונלי, נורא חששתי לגעת במקומות הרוחניים האלה, זה לא עזב אותי. במשך 10 שנים זה פשוט לא עזב אותי, כמה שניסיתי לדחוף את זה לתוך הפנימה שלא הבאת החוצה, זה בעט בי מאוד מאוד חזק. וגם את הסוף של הספר, הוא הגיע אליי בצורה של חלימה, אני התעוררתי ב3 בלילה ורצתי למחשב לכתוב את הסוף. ואז הבנתי בעצם שכל הבחירה שלי בחיים, כל הבחירה שלי לא לעשות רע למרות הרע שקרה לי, אלא ללכת ולטפל בעצמי, ולא להיות הקורבן של הנסיבות. כי קרמה זה דבר נוראי, ועל זה מסופר גם בספר שחלקו מומצא, חלקו לקוח באמת מהחיים האישיים שלי. רק מי שמכיר אותי טוב ידע מה זה החיים ומה זה הלא המומצא. ולאט לאט התאהבתי בדמויות, התאהבתי ברוז, התאהבתי בז'וליאן, התאהבתי פשוט בסיפור עצמו, ונסחפתי ברמה כזו שלא קמתי מהמחשב 3 שבועות כמעט, רק כשהייתי חייבת. וכן, ב3 שבועות סיימתי לכתוב ספר, הייתי הולכת לישון ב3 בלילה, או מתעוררת ב3 בלילה, ואני צריכה להבין מה זה 3, וכל הזמן חוזר, זה 3 הילדים, אבל זה איזשהו מוטיב שחזר לאורך כל התקופה הזו שכתבתי את הספר. ומדובר שם על כמה שחשוב לסלוח, קודם כל לעצמנו. הרבה הורים שכולים כועסים על עצמם, אם הייתי ככה, אז הילד שלי היום היה בחיים. וגם אני, הייתה תקופה מאוד ארוכה שכעסתי על עצמי, עד שהבנתי שבאמת במשאבים הפנימיים הדלים שהיו לי בתקופה ההיא, עשיתי כל מה שיכולתי. ולצערי הרב נגזר עליי לאבד אותם, וזה לא בגללי. והאשמה הזו צריכה לזוז ממני, כי אם אני בסופו של דבר בוחרת בחיים, בוחרת להביא חיים, בוחרת ללוות אנשים, אני לא יכולה לחיות עם אשמה עצמית כל כך חזקה כמו שהייתה. אני רוצה ככה לצטט את המסקנה שלך,
שסיפרת לי בשיחה המקדימה. רק דרך השלמה עם העבר ושחרורו נוכל למצוא שלווה פנימית ותקווה לעתיד טוב יותר. חד משמעית. אני עומדת מאחורי הדברים האלה. כן, כן, כי לחיות באמת עם האשמה עצמית זה משהו שבואכה יש תלות. אי אפשר ללכת קדימה ולהסתכל אחורה. זה בלתי ניתן רגשית ופיזית. וזאת עבודה סיזיפית. נכון. להורה שמרגיש אשם במשהו. את יודעת מה, אני אקח רגע, אני אזוז אפילו הצידה מהסיפור שלי, ואחרי שהתפרסמה עליי כתבה בלאישה, לא מזמן, לפני כשבועיים, שלושה, כתבה לי מישהי בפייסבוק, לא חברת פייסבוק שלי, מישהי שקראה את הכתבה וכתבה לי, בזכותך, אני צריכה להתחיל תהליך בסליחה עצמית, והיא סיפרה לי שהיא נאנסה, ואחרי האונס פשוט האשימה את עצמה שבגללה זה קרה. והיא גם שיתפה אותי שהיא לא ידעה עד כמה היא מענישה את עצמה. זאת אומרת, רק כשהיא קראה את הכתבה, פתאום התחילה להזדהות עם מה שאני כתבתי, שזה סיפור אחר לגמרי. והסיפור שלי והסיפור שלה, אבל עדיין היא מצאה שם קווים משיקים, נקודות משיקות, שלמעשה זה צף לה מאוד מאוד חזק. והיא כותבת, עברתי המון טיפולים, אבל לא ידעתי עד כמה האשמה העצמית הזו היא בעצם שמובילה אותי והבטיחה שהיא תלך לטפל בעצמה, ואני מקווה שבאמת זה מה שהיא עושה. אני יודעת שאת לפני שיעור, ואני לא רוצה לגזול מזמנך, אבל אני באמת אשמח לארח אותך שוב. בנושא... כן, פשוט להתאהב בך. יש בך תעצומות נפש. אני מבקשת להודות לך על הדלת לשיחה. כל כך אמפתית ומעמיקה. את אושייה עם תעצומות נפש, ותודה על הזכות לארח אותך בתוכנית אישי, אושיות מאורות השראה, מגזין תרבות עם אודליה. ישר כוח, אני מצדיעה לך ומשתחווה לך. אין צורך, אבל תודה רבה. ערב שבת שלום.